שלום וברוכים הבאים לקורס קידום אתרים SEO. שמי עדי שקד, מומחה לקידום אתרים ומקדם וידאו ברשת. היום קידום אתרים חשוב יותר מתמיד. לא מספיק שתהיה לכם נוכחות באינטרנט, צריך גם שימצאו אתכם בקלות ובמהירות. אנשים אשר מחפשים ברשת מוצרים, שירותים ומידע, יכולים למצוא אתכם או את המתחרים שלכם. קידום אתרים נכון הוא המפתח להצלחה, והדרך העיקרית להגדיל בצורה ניכרת את מספר המבקרים שיגיעו לאתר שלכם. בקורס זה נלמד את עולם קידום האתרים SEO הלכה למעשה. את הקורס נתחיל ביסודות והבסיס לכל פעולת קידום, אשר כולל מחקר מילות וביטויי מפתח, ותכנון נכון של מבנה ותוכן האתר. נבין כיצד פועל האלגוריתם של גוגל, נכיר את המבנה של תגיות HTML, נמשיך בהבנת חשיבותו של תוכן ברשת, מהו תוכן איכותי, ומהו תוכן שאינו מסייע לנו כלל. בהמשך הקורס אלמד אתכם כיצד לעשות אופטימיזציה של קוד באתר, ונעניק בנושא בניית כישורים וחשיבותם, וכיצד מייצרים רשת כישורים איכותיים. נלמד לייצר מפת XML, נלמד על תאימות לדפדפנים, טאבלטים וסלולרי. עוד ניתן דגש על קידום במדיה החברתית, ולא נסיים מבלי ללמוד לבצע ניתוח, מדידה והערכה של ההישגים שלנו, וסקירה קצרה על העדכונים האחרונים בעולם הקידום, כמו עדכוני פנדה ופינגווין של גוגל. לא משנה אם ברשותכם אתר קטן, פרטי, תדמיתי או אתר מסחרי גדול. לא משנה אם אתם עסק קטן, בינוני, חברה או ארגון. הקורס הזה, בשבילכם. בעידן הדיגיטלי, כשהתחרות הולכת וגוברת ברשת, קידום אתרים נכון ומקצועי יכול להיות ההבדל בין עסק כושל לעסק משגשג. אני מזמין אתכם לקורס מרתק, מעמיק ומעודכן. קורס קידום אתרים SEO מתחיל מיד בסרטון הבא.